קדימה, קדימה. נו כבר, אפשר? עוד לא, עוד קצת. אני לא מאמינה שהכנת לי הפתעה. למה לא? סבלת אותי כמעט 8 שנים, לא? בוא'נה, אתה לוקח את הגירושים, מה זה בסבבה? באמת, גברים אחרים הם מתגרשים, ואז מתחילים להתייחס לאקסיות שלהם כמו איזה זבל. אתה מה זה שומר על קלאס? למה להתלכלך, מאמי? למה להתלכלך? היו לנו גם ימים טובים ביחד. כן, אבל קיבינימט, לקחתי לך 50% מהרכות, באמת, למרות שהכל היה רק שלך, אז גברים אחרים היו מתפוצצים. שטויות, הכל כסף. רק כסף. אוקיי, מוכנה? זהו? כן, עוד 2 מטר. אוקיי. קדימה. נו. עוד קצת, עוד קצת. עכשיו!